אוקיי, החיות משקפות אותנו, אוקיי? זה השתקפות, זה כמו מראה שלנו. אם יש תכונות מסוימות יש לאותו כלב, למשל השתלטנות וכל הזה ותקיפות וזה, ברוב המקרים אנחנו נראה את זה אצל הבעלים, או שהוא יבוא להגיד לנו שאולי לפתח את המקום הזה אצלו. אבל כן, אותו כלב שטיפלנו בו, אחר כך הוא לא רצה להפסיד את המקום שלו כמובן, ואחרי שדיברנו איתו ואמרתי, כאילו דיברתי איתו, דיברנו, ואז הוא אמר, הוא לא רצה להפסיד את המקום שלו, אז הוא היה חייב גם להשתנות טיפונת, כן, הם לא משתנים 180, אוקיי, דיברנו, זה מין תהליך כזה. אבל מה שמאוד חשוב בתהליך הזה, שגם הבעלים שלו, שכשהוא רואה תכונות אופי והוא מבין שחיות משקפות אותנו, אז הוא מתקן אצלו משהו. כאילו אם הבעלים שתלטן, אולי בקטע של שתלטנות באו להעיר אצלו משהו, ואז כשהוא מתקן אצלו, הכלב מתוקן, הכלב משתנה. גם הכלב לא ירצה להפסיד את המקום שלו. איך אפשר להיעזר כאילו בתקשורת שלנו עם בעלי חיים? למשל, הייתה חתולה שהבעלים שלה, יש לי אין סוף זה, הבעלים של אותה חתולה, היא אמרה לי, אני רוצה להביא עוד חתולה הביתה, כי החתולה שלנו היא מאוד זקנה כבר, וצריך מישהו שיבוא לזה, אבל זה גרם לה לזה שהיא הייתה צריכה לעזוב עבודה שלה, להיות עם גור אחר בבית, או כאילו 24 שעות מישהו צריך להיות עם הגור, לשנות מערך של העבודה, לשנות את העבודה עם הבעל כדי לתזמן את הזה. ואמרתי לה, בעצם, מי אמר לך שהחתול הזה זקוק בואי נשאל אותו. בואי נשאל אם באמת זקוקה לחברה או זה. ושאלנו, והחתול שהיה שם אמר שממש הוא לא רוצה, ממש הוא לא רוצה אף אחד בטריטוריה שלו, שזה טריוויאלי, אבל האישה כאילו הפכה עולמות כדי להיות נחמדה, אבל הוא לא רצה את זה. ו, ובעצם בשיחה נפתרה הבעיה שהיא יצרה לעצמה סתם, סתם, איך אני אעשה, וכאילו כל עכשיו, יש דברים אחרים שלמשל טיפול בבעלי חיים זה גם שיקוף בהרבה מקרים, ולמשל הייתה חתולה עם בעיית עור רצינית מאוד, שהבעלים שלה, שהיא גם מטפלת בבעלי חיים, לא מצאה פתרון. היא לא ראתה, כי כשאנחנו קרובים למשהו אנחנו לא רואים. זה כמו שאני, רופא לא יטפל בבן שלו, ייקח מישהו אחר. ואז היא לקחה אותו ומלא תרופות ומלא משחות וככה, ולא עזר ולא עזר ולא עזר, ואז נכנסתי לשיחה איתו, והבנתי שהוא רצה להראות לבעלים שלו שיש לה בעיה, שתתייחס לבעיה שלה יש, כי גם לה היה משהו בראש והיא לא התייחסה לזה. בקרקפת, משהו עם האור, השיער נשר לה, אבל הבעלים לא שמה לב, היא כל תשומת הלב שלה לחיה, שהחיה תהיה זה, וטיפול בסטרואידים, ולא, הם באו פשוט להראות לנו. אז יש המון השתקפויות כאלה. ואני יכולה עוד סיפור שהוא קצת שונה עם כלב, שהסיפור עם הכלב הוא בעצם היה ככה, היה כלב אחד אצל זוג, תקופה קצרה אחרי זה הם הביאו עוד כלבה שלא רצו הבעלים שלה לא רצו אותה, היא הייתה אחות של הכלב הזה. אוקיי,
הביאו אותה הביתה, הם חיו יחד. עם הזמן הכלב שהיה לפני הכלבה פיתח בעיית עור חריפה ביותר. חריפה. גם כן, הווטרינרים וכל הטיפול שזה ומשחות וככה, ואז אנחנו נכנסים, ואז כל הבעיה הייתה, או עיקר הבעיה הייתה, דבר ראשון, הוא רצה זמן איכות עם הבעלים. הוא רצה שהבעלים ייקח אותו בנפרד, שיהיה איתו לבד, שיקח אותו לבית, כאילו זמן איכות עם הבעלים, זה מה שהוא היה צריך. ואחר כך חלק מהטיפול היה זה להפריד אותם באוכל שלהם, להפריד אותם אפילו תקופה קצרה